כן, מה אתה כן. רואה בחלון? בחלון אני רואה את עצמי ואת גיא ואריקה ואת יעל ואורי ואת תום. אז אתה רואה את גלרי ויו. אבא, למעלה בצד ימין, מה כתוב לך? ספיקר ויו? צריך להזיז את העכבר ואז למעלה משתנה. עכשיו אני לא רואה את התמונה הגדולה, אני לא רואה, אני רואה רק תמונות בריבועים הקטנים. אוקיי. אוקיי, טוב, טוב, טוב מאוד, יופי. אתם רואים אותי? אה, רגע. עכשיו, רגע, לפני שמתחילים, יש לי שאלה. אבא לא שומע אותי, יתר החבר'ה שומעים אותי בסדר? אבא, אתה שומע את גיא עכשיו? שומעים, אבל אתה לא זז. רגע, יתר האנשים שומעים אותי? כן, כן. כן, שומעים. לא יודע מדוע זה יהיה אבא. זה שמיעה סלקטיבית של אבא פשוט, הוא לא רוצה לשמוע אותך, גיא. אבא, תגביר, אבא, תגביר, קודם כל תגביר את הווליום במחשב עד הסוף. אוקיי. דנה מצטרפת? רגע, אה, כן, דנה פה... אישרתי לך את המס. עזרתי עם זה רשע שם. I can't from my computer. הנה דנה. אבא, אתה שומע אותי עכשיו? כן. Google doesn't allow Zoom. It is unallowed. Okay. אני אתן לך... מה עם דנה? דנה גילה. אתה רואה את דנה עכשיו, אבא? אתה רואה את דנה? לא. אמורים להיות שישה רבועים. דנה, תגידי משהו. I said nice, יעל. או, עכשיו אני רואה אותה. היא צריכה לאכול. אז זה פלא שלא רואים אותה. היא אוכלת. זאת הפיצה הזאת שנקרה. כולם במתח ולא שומעים אחד את השני, ומביא לעצבנות, ואת אוכלת. נביא לך פיצה. אז זה הזדמנות להגיד לכם תודה על הארוחה ששלחתם לי. הייתה מצוינת. היה טעים, וזה הגיע חם, והגיע יופי. תודה. מזל טוב מאוד. יום הולדת שמח, אבא. מזל טוב. אריקה, sorry for speaking Hebrew. If anyone says anything important, I'll translate. If you decide what's important, what not, I begin to suspect. Me too. גל, אנחנו מנסים להתחבר מהמחשב של אבי, אז תאשר לו כניסה, ואז אני אחבא מהטלפון. אה, כן. איזה מהמחשב שהם הוסיפו את העניין הזה מה לאשר כניסה כל פעם. כן, אי אפשר מהמחשב שלי כי... טוב, גוגל. טוב, ביי. אוקיי. אז כולנו נאספנו כאן להגיד לאבא יום הולדת שמח. מזל טוב! יופי. חשבתי, בזמן שחיכיתי לכם, אז חשבתי על הלידה של כל אחד מכם, אז אני אספר לכם שיקח שתי דקות. גל נולד בקפלן. נולד ראשון בבית חולים קפלן. ושם, כמו עם הקורונה, הזניחו את אימא איזה 3 ימים, היא סבלה מכאבים, ביקשה זירוז, לא הסכימו, היא אמרה יותר, היא לא באה לילד בקפלן. אז כשהגיע גיא, אז היא חיפשנו בתל השומר, ואי אפשר להשיג כל הפרוטקציות. אז כל אזור היה שייך לבית חולים מסוים, ואי אפשר לשנות. וניסיתי עם אחיות ורופאים, כלום לא עזר. בסוף ישראל גפן שאל את רותי, מה הבעיה כזאת גדולה? זאת אומרת, אני לא משיגה, ואתה מכיר את רותי, הייתה בפאניקה. אז הוא אומר, אני אסדר לך, אחרי יום הביא אישור. אז אני אומר לו, איך השגת אישור בתל השומר? הוא אומר, ביקשתי לנהגים, וביקשתי שיסדרו לי אישור, וסדרו לי אישור הנהגים. אז זה מראה לכם מה שאני למדתי אז, בעיקר כדאי לשמור על קשר טוב עם המזכירה, אז הכל מסתדר. ורציתי להגיד לה... חוץ מאשר עם מזכירות במכון ויצמן. כן,
יש נבלות לפעמים. נכון, זה משכח. אבל הילדים משוויצים מהכלב שלהם, אז אני רוצה לספר לכם שהיה לנו כלב גורי, שגל היה קטן, אז כשיום אחד ראינו שאני ואימא התווכחנו משהו, אז היא נכנסה בינינו, אז חשבנו זה היה מקרה, אבל זה לא היה מקרה, היינו צועקים בכוונה, הייתה נכנסת להפריד בינינו, וכשרותי הייתה צועקת על גל, היא הייתה נשכבת על גל ומגינה עליו שרותי לא תקע אותו. ולכן הם סילקו אותו. לכן הם סילקו את הכלב הזה, כי היחידי שהיה מגן עליי זה הוא. אז הוא... גנבו לנו אותו. גנבו את הכלב ללכת לחווה בגליל, שבה הוא יוכל לשחק ולרוץ חופשי. אחר כך באה דנה, אז כבר זה לא היה בעיה. קודם גיא. בתל השומר. בתל השומר לא היה בעיה עם דנה, ואז באה טל, טל נולדה בפורט קולינס, קולורדו. אז טל נולדה, מה שאני זוכר, אז עוד לא ידעו אם זה בן או בת, אז, ואני הייתי בחדר לידה, אז רותי שאלה, נו, זה בן או בת? אמרתי, אני לא יודע, עוד לא רואים את הציצים. אז לא ידענו עד שהיא נולדה, והיא לא יצאה. היום רואים. גיא, רציתי להגיד לך שהשליה הייתה מסובבת סביבו, הוא התחיל לסבול מחוסר חמצן, אז מיהרו להוציא אותו והוא יצא בסדר. לא מרגישים עליו. אבל טל, הוציא אותה עם צוות כזאת, עם מפחידה כזאת גדולה, אז, והיא יצאה עם קטם כחול על הטוסיק, אתם מכירים את הסיפור. כן. אז הרופא אמר שזה הסימן המונגולי, והתפתח סיפור שלם שהיה פוגרום, ונכנס דם מונגולי אצלנו למשפחה, ורותי סיפרה את זה לאמא שלי, היא אמרה, אצלנו לא, אולי אצל ארון, זה אבא שלי. אז רותי סיפרה את זה עם אמא שלי לאמא שלה, לחיה, אז היא אמרת, אצלנו לא, במשפחת גפן אולי. אז, אבל הקטם נעלם, נכון, טל? אופיר, הקטם נעלם? יעל? יעל, בבקשה לבדוק את הטוסיק של אמא, לראות אם הקטם נעלם. ואם הוא נעלם, להרביץ לה עד שהוא יחזור. זה יהיה, זה גרייט. אני עודה בפורט קולינס. אני לא אביא המבורגר למשפחה, אז הבאתי גם לטום, לטל. וספרתי את הילדים. וקניתי לה המבורגר. אז היא ילדה של המבורגרים. וטום נולדה בבית חולים קתולי, אז היה לה את ישו מעל המיטה, והוא מגן עליה עד היום הזה. בכל אופן, טום לא רצתה לאכול נקניקיות ולשתות קוקה קולה, אז גל וגיא אמרו לה שלא יכניסו אותה לאמריקה. לא תשתה קוקה קולה. אז היא לא משתה. הייתה מאוד מפוחדת. לא עשיתם עובדה מספיק טובה, כי עד היום היא לא אוכלת את זה בשוטה. לא, הם אמרו לי שאם אני לא אוכלת המבורגר או שתה קוקה קולה, לא יאמינו שאני אמריקאי. אז כשהייתי בת 5, כשחזרנו לארצות הברית, אז אמרתי שאני כן אוכלת המבורגר, אבל בלי הסומסום למעלה, ובלי החום באמצע, ובלי האדום באמצע. כן. זהו. ונכנסתי למדינה והכל בסדר. אז מאז היא באמריקה. טוב, אז זה מה שרציתי לספר לכם, להגיד לכם תודה שעשיתם את הפגישה הזאת. יפה, אז רגע, יש לנו פה זה, אנחנו רוצים להדליק לך נרות. אוקיי. רגע, אנחנו נדליק. את מדליקה? ניב, תדליק לך נרות. כמה נרות? אין מקום. יש לנו פה אחרי האש. בין כולם אחרי יש בבית. אז אנחנו עשינו את זה שזה יהיה מותאם לפסח, אז יש על מצה, 8 ו-1, שזה יהיה 8. אצלנו פה יש מחסור בנרות, אז אנחנו מדליקים נר for the, first in our hearts, אילן חט.
תודה רבה. רגע, תכף אתה תעשה פה. זה הכל. את רובי אני לא שומע. רובי בכלל לא נותנים לדבר בבית שלו. רובי של דנה או ש... לא, לך. אני, הנה, שומע. עכשיו אני שומע. שיהיה לה משהו חשוב להגיד. בדיוק, אתם כבר תשמעו. אתם כבר תשמעו. אוקיי, סבא, אתה מוכן? אתה צריך לחבוט. רגע. תום גם עוד לא מוכנה. המצב כאן קשה. לחבות? רגע, תעשה פה, כולם מוכנים? כולם מוכנים? סבא הולך לחבות. שלוש, ארבע, תעשה פה. ותזכה השנה הבאה עד 120 שנה. יופי. יפה מאוד. עכשיו, אבא, דרך אגב, בתשע יש עוד שיחת זום שעם חברים קצת, ויוסי ורדי, ולא יודע, נראה מי יבוא. לא כולם הגיבו לי. בתשע? כן. תחזיק מעמד? כן. תעשה הפסקה, אז רגע, אחרי מחצית. אז עכשיו, רגע, אני... עשה שייר סקרין. With audio. Good point, Erica. Netta isn't there to help, so. Exactly. יפה. What a desktop. הופיע לי הכל מלא אייקון. כן, כן, זה המסך של גל, אתה רואה. אתה רואה את המסך של גל. הוא עכשיו יעשה שיתוף של יצירה אמנותית. הוא מראה לנו סרטון לכבוד יום הולדת שלך. אתם רואים? כן. כן, אני רואה. רואה, אבא. כן. אז זה המתנה שלך. מה זה בכלל? אבל איך אני מגיע לזה? אתה תקבל לינק כל יום במייל. אני אקבל לינק, כמו שהיה לי עכשיו, ואני פותח. אתה תקבל לינק ליוטיוב. תום ארגנה לנו משהו ספשייל מיוטיוב, שבחינם אתה יכול לצפות בתכנים. אז לפתוח את היוטיוב ולחפש לינק? לא עכשיו. אתה כל יום בבוקר תקבל לינק לאימייל, ותקבל לינק במייל עם לינק... למערכון, שאתה פשוט צריך ללחוץ עליו, ואז אתה תראה מערכון. המתנה, אבא, זה שכל אחד מאיתנו שולח לך, אנחנו נמצא סרטונים מצחיקים ונשלח לך כל יום. זו המתנה. זה לא באמת מנוי אמיתי, זה גל צייר. אנחנו מגלה. אבא, אז אתה לא צריך לעשות כלום, אתה פשוט נכנס לאימייל, ובאימייל יש לך לינק, אתה לוחץ עליו, וזה נפתח בעצמו. טוב, יופי, תודה רבה. בסדר? כן, עוד לא קיבל, עוד לא ראית איזה איכות אנחנו שולחים. בתגונות? אני אבדוק, אני יודע איזה איכות זה. ותזכור שכל אחד שולח את הדברים שהוא חושב שהם מצחיקים, כשטל שולחת משהו שלה, צריך לקחת את זה בחשבון, מי שלח? הבנתי. בסדר? בסדר גמור, תודה רבה. אז זה... רגע, למה נטע... מה, הוא כתב לך? עכשיו... רגע, עכשיו יש... הכנו לך פה סרטון. אתם רואים את המסך? כן.
טוב, אז כולם להשתיק ולהקשיב, ולצפות. אם אתה עולה כל יום את מדרגות הבית ויגאל מזמין אותך לבוא איתו לשייט אם אתה נמרץ ולא מוצא טיפה של נחת כי יהיה לי שבע מגבש לך את התחת וסימן שאתה צעיר מונה מעלים אך גם אם כבר בגיר אתה בעצם עוד צעיר אם במגלה יש בגלה ושוקולדה ובחתר שינה יש גם כפתור של מדע אם אתה קורא עיתון כל יום השעריים ממשיך עוד תחפש נכויות באופנה אם עד שאתה צעיר אם אתה בעצם עוד צעיר אם בכל פינה זרוקות זוקות של משקפיים ושל הבדיחות שלך דורם ממש כמו מים סימן שאתה צעיר אתה צעיר גם אם אחות מהיר אתה בעצם עוד צעיר אז שהיה לכם את חבורת הטמבלים, השתפרתם מאוד. ממש יופי. יצא ממש יפה. יצא יופי. תשמרו את זה, כשאני אמור תוכלו להראות את זה. Thank you. So it's Mona, how may I eat? Just end it with Kelecha. Kelecha. Erika, if you show it in Oxford, they will throw you out. מובה לי באדיר
בחופש. וואלה, זה היה יופי. זהו. זה היה גדול. וואי, מעולה. גל, אתה תשלח לנו קישור לסרט שלא נראה אותו באיטיות? למה אתם רואים אותו באיטיות? זה היה קצת... זה היה קצת מקוטע, זה היה מהירות נורמלית, ואז נקטע, ואז חזר, זה לא היה, זה לא רציף. זה כנראה חיפור אינטרנט, לא יודע. אוקיי, אני אשלח לכם, תכף אני אראה אם זה עלה כבר ליוטיוב, אני אשלח לכם. מצוין. ניב, אני חושבת שהסינגינג פלו היה מעולה. יצא גדול. לא, הסינגינג פלו היה מעולה. יש לחתים. אם בצופים, אז היה לנו כל מיני שירים אידיוטים כאלה, ונחמדים. ורותי, כשהיה לה מצב רוח, זה שאני אשיר לה. אז אני אשיר לכם שיר אחד ששרנו. רובינזון, רובינזון, הוא היה באווירון, כשהוא ירד ממנו, הוא היה למטה. וואו! נהדר. יופי של שיר. פשוט נהדר. גל, גל, תעלה גם את זה ליוטיוב, אוקיי? שיראו שלא רק הילדים הם אומנותיים, גם הנצר לאב אומנותי. מאיפה זה הגיע, בדיוק. שלחתי לכם את הלינק. גל, אולי ב9 נעשה הקרנה נוספת של אבא שר את השיר. נכון, רעיון טוב. אבל, כן. רעיון טוב. יצא ממש מסוין. ותוהים למה אף אחד מהילדים שלך, אבא, לא הלך לצופים, אז אני חושבת שהמסורת הזאת פשוט הייתה כל כך נכבדת, שגל וגיא ודן וכולי לא יכלו לעמוד בזה עד ניב. נאסר, אני אספר, אני אשאיר לכם אותם שתהיו את ההסכמים. לא, יש גם את השיר עם הנזלת ירוקה, לא? לא, אבל זה... אבל זה לא הצופים שרים, זה שרים על הצופים. ידידי טנקיסט, אתם מכירים? ידידי הוא טנקיסט, יש לו כובע גדול, ומרוב ישיבה הוא גוץ ועגול. הוא הבטיח להביא לי אחר מלחמה, מטנק השרשרת ריץ' רץ' לשים לה. מדהים. יופי של מילים. מדהים. יש מקום לפתוח עוד קריירה, אילן. צריך לזכור שזה מימי הקמת המדינה, המשוררים עסקו בדברים אחרים, יותר חשובים. נכון, זה כמו בקורונה, זה היה ימים של עוצר, אבל הבריטים עשו עוצר. אריקה, your Hebrew is much better. Much better, very nice. Rolls off. The chocolate was the easiest thing to teach her. A few tweaks here and there are still needed, but really I was very impressed. I was very positively impressed. Yes. Your Hebrew was better. Your Hebrew was better than Avi's. So you had more speaking roles than he did, and I think that's saying something. Avi, don't let them hurt you. You speak very well. אז רגע, יש לי שאלה, איך מבטאים את
ווליד בדיר, בדיר? ווליד בדיר. בדיר, אה, אוקיי. ווליד בדיר, פשוט. לא, מה שמראה לך גם אבא, שחוסר הביטחון אצל כולם הוא כזה בולט, לאף אחד לא היה נעים לשאול מה זה ווליד באדיר, ווליד בהדיר, אז כל אחד, כאילו, אף אחד לא רוצה להראות שהוא לא יודע, אז... חשבנו שאנחנו יודעים, חשבנו שזה הדמות מפאודה, אבי ישר, אה, ווליד, ברור. אבל למה ווליד באדיר? לא, זה בדיר, זה עם א'. זה השם משפחה שלו, אני יודע. זה הבית, יש א', וזה כנראה נמשך. אני גם חשבת ש... להגנתם של האחרים, אפילו אני חשבתי שזה באדיר. רק להראות לך. רק להראות לך how reasonable it is, כן. כן, so nobody should feel bad. Even I got it wrong. אוקיי. רוני. בפעם הבאה באמת, בפעם הבאה אפשר, אם אפשר באמת שחקנים יהודים. מה? לרוני אין שירים שהיא רוצה לשיר? רוני, רוני. רוני, את שרה לנו. אלה מהרעיון בכלל. חובה. אז מי השיר? ניב. לא, אני כבר שרתי מספיק. לא, ניב רוצה לשיר. רובי ישמח לשיר את הבית שלו סולו שלו. מה? רובי? אבל תאמת, אני די נדהמתי מהשירה של נטע. מה זה לא מוזיקלי? לא האמנתי שאפשר להגיע לרמות כאלה. כן, נטע... מסכן, הוא בטח יתפדח, הוא בטח יתפדח רצח לשיר את השיר הזה בצבא. לא, לא, הוא קם פשוט בשבע בבוקר להקליט את זה, אז לכן ה-liveliness, הוא קם בשבע בבוקר ואז חזר לישון. אז לכן זה, ככה זה נראה. רמת להערנות פשוט הייתה כל כך... כן, כן. בסדר. אבי, זה היה, אנחנו עושים את זה בערב, אבי היה ער לגמרי, אבל עדיין המוזיקליות של השיר לא ממש עבדה להבין, לעלות ולרדת בטונים, זה קשה מדי, זה לא... לא כל זמר מתחבר לכל שיר, טוב. זה סיפרתי לך על ההוא ש... סיפרתי לכם על ההוא שמדבר לאבנים ולעצים. אז הארגון הפסיכיאטרי מודיע שזה טבעי וברור שבסגר הזה אנשים מטפסים על הקירות ומדברים אל האבנים ואל הצמחים, אז לא לדאוג, זה טבעי לגמרי. אם אחד מאלה יענה, תתחילו לדאוג. ניב לא הבין. יפה, נו, אז מה כולם עושים בסגר? בחג השני. איפה אתם במימונה? דרך אגב, ראיתי בטוויטר שהקליפ הזה ששלחת שלו, זה שרץ בחוף מהשוטרים, זה היה באיטליה. באמת? זה נראה ממש... נראה ממש ישראל. זה נראה בישראל. זה נראה... זה נראה כמו ישראל, and... It looks like Israel, and the signs on the businesses are in English. So I can see English being in Israel, but I don't think it'll be in Italy. I think in Italy it'll be Italian. But I don't know. I don't know. I know. בכל אופן, קליפ מגניב. זה כבר רגע לטוויטר. מה? זה נראה כמו בת ים. כן. אבא, תסתכל, זה בוואטסאפ. גל שלח סרטון. מה זה מצחיק? כן. אחד עושה ג'וגינג על החוף והשוטרים באים לעצור אותו. אוקיי, נסתכל. נסתכל. אבל אתה לא מסתכל למה שאני שולח, אבא. מתי שלחת את זה? לפני שלושה ימים כבר. לפני כמה ימים. אז אני הייתי צריך לראות את זה וכנראה לא הגיע. זה כולנו מסכימים שהיית צריך. לא הגיע. כנראה לא הגיע, כן. איך? אני אשלח לך עכשיו שוב באופן מיוחד, אני לא נוהג לעשות את זה. לכבוד היום הולדת. בדיוק, לכבוד היום הולדת, אני אשלח לך שוב באופן... אני ביומי שלך, אבא. יוצא מן הכלל.
לא, גם בזכות זה ש... לאות הוקרה על זה שאתה מפיץ את דברי ביבי, חיים, אז אני אשלח את זה שוב. כן, באמת, איפה זה מעניין? כן, לא, מעניין איפה זה, זה נראה ממש ישראל. Well, Abby just found out that there's a new record for coast-to-coast driving in the U.S. It took them 26 hours. It's not really that difficult when no one is outside. But what I was surprised is that the previous record of coast-to-coast was 27 and a half hours, which it seems that if you eliminate all the traffic throughout the United States, you should be able to cut a lot more than an hour and a bit. From the coast to coast. My thought is they either drove very slowly or they were stopped a lot by cops saying, why are you driving? It does seem like a fun experience, like you get to really race a car. He didn't hear you. Say it again. Their average speed was only 100 miles an hour, not that fast. No, that's not true. That's the average speed. That's very, very good. If you can keep. אני רואה כל מיני תמונות שלכם. לא, עכשיו שלחתי, הרגע. תעבור לאחי עד קני, אבא. מה? תעבור למסג' אחי עד קני, הכי חדש. גל שלח לך עכשיו חדש. בוואטסאפ. אני רואה גל וידאו. נו, אז תלחץ על הוידאו. אני לא רואה כלום. תראה לי עמוד, אבל כנראה שזה מישהו... תלחץ על... כשאתה רואה גל וידאו, תלחץ על זה. אני לוחץ. מה קורה? הוא רואה מישהו רץ שם, הוא לא... אתה רואה תמונה של חוף ים? לא, רובי ויינר אני רואה... ואני רואה ישראל רוז... לא, על הלינק ששלחתי וידאו עכשיו, ממש עכשיו, אתה רואה ששלחתי וידאו? לחצתי על זה, היה כתוב גל וידאו, לחצתי על זה, ולא מופיע הוידאו. אז חכה, אולי זה צריך עוד לרדת, אני לא יודע. לא, זה כבר הגיע, גל. לא יודע, אולי אצלו זה לא ירד עדיין, כי בעיקרון אמור להיות לך מין סימן של פליי כזה באמצע זה. זה אמור לראות ככה, אבא. אבא, זה עכשיו נמצא בתחתית כל ההתכתבות של הוואטסאפ, יש לך את התמונה הזאת עכשיו. הנה נטע הגיע. נטע! היי. נטע, הזמרה שלך יפהפייה. ממש יפה. הזמרה שלך יפהפייה. גם הקול וגם האינטונציה. כן, היא הצטלמה ב-6 בבוקר על שעה וחצי של שנה, כן. דווקא אבא אמר ב-7. אבא אמר שזה היה ב-7 בבוקר, אבל ניחה. ב-7 הוא קיבל את זה. היו כמה טייקים. אה, זה היה הטייק הטוב? כן. הטייק הלא טוב זה כשלא הצלחתי לגרום לכתוביות ולמצלמה לפעול בו זמנית, אז אני מנסה ללחוץ על כל מיני דברים במצלמה בפלאפון, להבין שאין לי הרבה זמן לעשות. איפה נטע? נטע בתחתית הזום עכשיו, אתה רואה אותו? אתה רואה את נטע אבא? לא. תמשיך לנו כלי לפני. במחשב, אבא, במחשב, אתה לא רואה אותו? נטע, תגיד משהו. משהו. אני שומע כשהוא מדבר, אבל לא רואה אותו. טוב, אני אתאר לך אותו. הוא בחור צנום. מדי צהל וחיוך של מלאך. איך השיער שלו? קרח כמה? נער 4-5 מילימטר אולי. עד שכרגע... יפה מאוד בגלל. כי אין ספרים, אז כרגע יש לי שיער דווקא. לא הרבה, אבל יש. יפה. רגע, אבא, אתה לא רואה אותו? לא. אני לא רואה אותו. כי לחץ אלוהים לא בא, זה של כולם. למעלה, תלחץ למעלה על הספיקר ויו, בצד ימין למעלה. וישקין, לאן אתה הולך? יד ימין למעלה יש עיגול כחול. אמון, במעגלים. עיגול כחול? במעגלים? לא, עיגול אחד. אתה עוד 100 מטר מהדירה, לא? מה החוק?
כן, אבא, כן, כן. משמאל לעיגול הכחול הזה, מה יש לך? שחור. ואחר כך אני רואה את דנה. כמובן לי, אבל ניחה. בסדר. לא יודע, לא ברור גם כן. את ה... אבל אולי כדי באמת... הופיע שתי פיגרס, אחד ריבוע עם עיגולים לבנים, ואחד... כן, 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 מצוין, מצוין. אז תלחץ על זה. תלחץ על זה. רואה אותי? כן, עכשיו אני רואה אותך בגודל טבעי. אוי, יפה. לא, אז זה speaker view. עכשיו אתה רואה את מי שמדבר. מת, אדבר. עכשיו כשאני אדבר, אתה תראה אותי. אני רואה אותך, את כולם אני רואה. אז גל, לשיחה הבאה, אם יהיו הרבה אנשים, צריך להזכיר לאבא לעבור ל... בדיוק. אתה לוחץ על ה-speaker view הזה, מזיז את זה בין מצבים, בין מצב שאתה רואה את כולם בריבועים, כמו 9 בריבוע, לבין מצב שאתה רואה רק את מי שמדבר. הבנתי. דרך אגב, הסרט הגיע ליוטיוב. כן, שלחתי לכם. כן, ראית פשוט? תסתכל בצ'אט, נט. אוקיי. אפשר להראות אותו עכשיו שוב אם אתם רוצים, או שתראה אותו אחר כך כבר יותר נוח. אני אראה אותו אחר כך, חבל על הזמן של הזום. לא, גם ביוטיוב זה יותר רציף, בזום זה עבר מקוטע קצת, ולא, כן, יותר איטי. איש קומה, הוציא אותך לסיבוב בחצר? אני יצאתי, כי רואה יש בפנים. אוקיי. כמה זמן עוד יש לך להיות בבסיס? השבוע אני כנראה יהיה פה, השבוע הבא אני אצא לשבועיים. השבוע הבא אתה יוצא? כנראה, השבוע הבא אני אצא לשבועיים, כי זה כנראה מתכונת של שבועיים, אלא אם דברים השתנו, שזה גם יכול לקרות, דברים משתנים פה כל הזמן. ומתי אתה יוצא לחופשת שחרור כבר? אז זהו, אז אני אומר, אם אני באמת אצא לשבועיים, אחרי אני לא יודע אם יחזירו אותי כבר. כאילו, אולי יחזירו אותי לאיזה יומיים שלושה או משהו. מזל טוב, נטע. שיחקת אותה. זה עוד לא סופי שום דבר, אני מקווה שאנחנו לא סתם... אנשים שוחררו בתקופה הזאת? כאילו, החיילים אחרים מהיחידה שלך שוחררו בתקופה הזאת, או שדחו שחרורים? לא, יש חיילים משתחררים. שיר השתחררה, לא, נטע? כן, שיר השתחררה שבוע שעבר. ראיתי. כן, יש, אני לא יודע, וזה לא סופי ועוד לא ברור שום דבר, אבל יש את הסטריט שבו זה השבוע האחרון שלי בצהל. יאן. מעולה. שזה השבת האחרונה שלו בצהל, שהוא יוצא לחופשה, ואז חופשת שחרור, ואז שחרור. חייך. זה לא בטוח, וזה לא בהכרח מה שיקרה, אבל זה אופציה. אבל נעים לחשוב. לא, כי פשוט אף אחד לא יודע, כי כל הזמן משתנים פה הדברים. בהנחה שאנחנו נשארים באותה דירקטיבה של שבועיים, אז יש לי את השבוע הזה, ואז שבועיים בבית, ואז יש לי שלושה שבועות עד שאני משתחרר. חופשת שחרור מינימלית היא איזה שבועיים, כאילו. מצוין. ונטע, במקום הטיול לדרום אמריקה או לאנשהו, אתה אולי תעשה טיול למליבו או נבניב? אני אעשה טיול מסביב לבית. יופי. יש פה רק 100 מטר, גיא. 100 מטר זה רק בחצר, ככה להסתובב. אולי לנריה, אתה יכול ללכת לנריה? אני הולך לבית עובד, אריה אמירה מגדל פרטי. נכון, בית עובד אתה יכול, זה באמת יהיה מעניין. בית עובד זה יותר מ-100 מטר. בית עובד זה יותר מ-100 מטר. לא, אבל את האמת שאם באמת התחזיות שעד ספטמבר יחזרו הטיסות, אז זה לא משנה לי בהרבה את התוכניות, זה פשוט הופך לי אותם. כי תכננתי לעשות מחנה קיץ, ואז לטייל איזה 8 חודשים או משהו. אז אם באמת יחזרו הטיסות... הטיסות... אני יכול לעשות את זה באוקטובר או נובמבר לטוס, לטייל 8 חודשים, ואז קיץ הבא. אם רוצים לחזור למסלול, הטיסות זה אחד לפני האחרון. האחרון זה תיאטרון, והטיסות זה אחד לפני האחרון.
אז רגע, גם הכרטיסים שלי ל-Red Hot Chili Peppers לא? ביוני? אני יכול לשכוח מזה? זה בארץ? בטח לא תתקיים. כן, לא, יש לי כזאת פקטה של כרטיסים להופעות ממאי עד הקיץ. פוריסי, Red Hot Chili Peppers, ניק קייב, פיקסיז, מי עוד? ניק קייב, פיקסיז, מוריסי. אולי הם יעשו לך הופעה בזום. אבא שלי היה משרד כרטיסים. אז הוא היה גאה בך. כן. הם מחזירים את הכסף כשההופעות מתבטלות? אבא שלי לא החזיר. טוב. בסדר, יאללה, בואו נרד. Okay. אבא, עוד רבע שעה, אני אשלח לך תכף לינק עוד פעם במייל לשיחה הבאה. אז לך תעשה פיפי, תתארגן, ובעוד רבע שעה נתראה פה שוב. בסדר. חבר'ה, תודה רבה, זה היה אחד היום הולדתי היפים שהיו. עד הטובים. היי, נטע, הקליפ, השיר יצא יפה יפה, יצא ממש ערוך יופי, ממש, ממש יפה. יאללה, רגל ערך. יופי נטע. יופי נטע. לא, רציתי להגיד לנטע על איזה מוצלח אבא שלו, שיהיה גאה באבא. תודה, נטע. חבר'ה, תודה רבה, ושיהיה לכולכם שמח וטוב. יאללה, ביי. מזל טוב, אבא. מזל טוב, אבא. לילה טוב. ביי, לילה טוב. ביי. ביי, ביי.